בקיצור, ענבר חוגג בר מצווה. אמא טלי בהיריון, וכשענבר נולד, כבר מחכה לו אחותו שני בציפייה. דירה בתל אביב, וקוראים את רוטשילד בעגלה. ענבר מבלה את השנה הראשונה בתוך מנסה לופי, וגם בזה שני מעורבת. קצת עמום מהחומר באוניברסיטה, ומזה ששני לוקחת לו את המוצץ מתי שבא לה. מזל שלפעמים גם הסבתות שלו מחזיקות אותו, ולא רק שני. אז יוצאים מהעיר הגדולה אל החיים בכפר ליד הים. שעה. שעה שאני מחפש את הים. לא למדו לשים שלט קטן, ים. ועל הדרך לומד שחייה. כמובן שאחותו עדיין ברקע. והסבים והסבתות דואגים להציל אותו ממנה. עברה שנה, וענבר חוגג בגבעת שפירה. נתקדם. מתחילים לחרוש את הארץ בטיולים. והילד שומר את החטיפים קרוב אליו, ממש קרוב, 24 שעות ביממה. ענבר מגלה את העולם הגדול. הוא מתחיל לפתח תחביבים כמו סוסים, צפייה בסרטי בורקס. מה זה, ססון? עוד הפעם אתה מתעסק עם ילדים? מי מתעסק? זה מיקו. פיתוח סגנון. חשיפה לעולם הקולינרי אצל מיטב השפים. כשחתכתי בסכין את החציל הזה, האורז התחיל לרעוד. והשתלמויות במלונות בוטיק. ענבר מתעייף, ונאלץ לנוח לפעמים מכל המאמץ. וכמובן, שני עדיין דבוקה לו לגב. ולצד. חובב אקסטרים, כלי תחבורה. וכלי נשק. הוא קשוח. הוא מזכיר לעצמו לנוח מדי פעם. שנת 2014, ענבר עולה לכיתה א', הילד הכי חתיך בכיתה. וביום הולדת 8, ענבר מקבל מתנה. לא את הנסיעה לאילת, את אחותו מאיה. בהתחלה היא גם תקועה במנסה רוב הזמן, ואז עוברת לענבר. טוב, נו, גם לאבא לפעמים. תלוי במצב הרוח שלה באותו היום. עכשיו ענבר צריך לדאוג להכיל שתיים. אז לא פלא שהוא צריך לנוח מדי פעם. כבר אמרנו? אז ענבר מחליט לברוח ולישון מחוץ לבית. בקיצור, ענבר המלך. הקריש שלנו. החתיך האורס. המבריק. איש העסקים הממולח. שכובש כל פסגה. אוהבים אותך. מזל טוב.